הסיפור הזה זה סיפור שיצא מתוך הקרביים שלי. ומשעה שיצא, הוא נטע לעצמו קיום עצמאי. הגשתי אותו לתחרות רק כי חשבתי שאין שום סיכוי שהוא יתקבל. ואחרי שהתבשרתי על הזכייה, נפל עליי מורא גדול. לא העזתי להתקרב אליו, כי לא העזתי לראות מה שעכשיו כולם רואים לי. אז נעלתי את מגפי הוונדר וומן שלי. ועכשיו אני פה. טוב, אולי זאת דינמיקה רגילה של כותבים מתחילים. בכל אופן, אני רוצה להודות, כפי שאומרים, מקרב הלב, לצוות השופטים, לדורית סילברמן, לתמר מרין. תמר מרין בכלל אני חייבת לה תודות. אני חושבת שכל המזל שלי התחיל מקורס שלקחתי אצל תמר מרין. הסיפור הראשון שהתקבל אי פעם שכתבתי התחיל בתור תרגיל כתיבה בקורס שלקחתי אצל תמר מרין וסיוון מסקין. אז אני רוצה להודות להם על העבודה הקשה והקפדנית. אני רוצה גם להודות למשפחת קורינה על נדיבות הלב. אני גם רוצה להודות לכל מי שהיה חלק מתהליך ההתאבות שלי ככותבת. חלק מהאנשים האלה עכשיו נמצאים פה. אנשים שליוו, שלימדו, שקראו, שערכו, שיעצו ותמכו. תראו, אני כותבת בעברית קודם כל בגלל שאני קוראת בעברית. והכתיבה שלי מושפעת באופן ישיר מהדברים המופלאים שאני קוראת. לא רק פרוזה, גם שירה, הרבה שירה. ולסיום, ברוח קורינה, אני רוצה להכריז בזאת שאת הפרס הנדיב שקיבלתי, פרט לכרטיס הטיסה, אני הולכת לתרום לארגון עומדים ביחד. הנציג של ארגון עומדים ביחד מכבד אותנו כאן בנוכחותו. זה ארגון מדהים שעושה עשייה נפלאה ושנותן לי תקווה לארץ הזאת. אז תודה לכם ותודה לכולם ותודה שבאתם.